ברוכים הבאים לאנשי רוח מקריאים פרויקט בן יהודה. הפעם אנחנו מארחים את הסופרת אסתי גימל חיים. אסתי גימל חיים זכתה בפרס ברנר בשנת 2014, ולאחרונה גם יצא ספרה השישי, סיד, בהוצאת אחוזת בית. אסתי, תקריא לנו את מחזור השירים שירים לעילעיל, מאת שאול צ'רניחובסקי, ואני מזמינה אותה גם לספר לנו קצת על צ'רניחובסקי ועל הקשר המיוחד שלה למחזור השירים הזה. אסתי, בבקשה. שלום. אני אספר את מה שסיפרתי קודם לכן באופן פרטי, שלפני זמן לא רב, שנתיים, שלוש, פגשו הוריי מישהו שלמד איתי בתיכון בחיפה, הם לא זכרו מי הוא היה, אבל הם כן סיפרו לי שהוא זיהה אותם, והוא אמר להם, אני זוכר את אסתר, ככה קראו לי אז, והיא מאוד אהבה את צ'רניחובסקי. ואכן כך, למדנו אותו בתיכון, אבל היה לנו בבית עוד איזה ספר ישן כזה, ספר אידיליות, שכתב צ'רניחובסקי, ואני אהבתי את האופטימיות שלו, את העזות, את התשוקה שמתוכה הוא כתב, את ההרצה לטבע, את ההרצה לתרבות, תרבות ההלניסטית, והקלסיקנים, ומצד שני, את החיבור המאוד מאוד אישי ופרטי שלו, לכאבים, לאהבה. היה משורר מלא תשוקה בעיניי. אני גם מאוד אהבתי ועדיין אוהבת את החיבור שלו בין הגופני לנפשי, נקרא לזה ככה, בין הרוח לחומר. רופא, הוא היה רופא בבתי הספר, בגימנסיה הרצליה, בבתי ספר אחרים. ורופא בעיניי הוא המקצוע הבסיסי, החשוב מכולם, כאילו להצלת הגוף. ויש לי קשרים מאוד הדוקים עם הרופאים שלי, מאחר ואני זקוקה להם. ומצד שני, האיזון הנפלא הזה של להיות משורר שנוגע ברוח ומחזק, זה כמו שילוב נפלא כזה ששום, אין אפשרות כאילו לחשוב על נפלא ממנו. המשורר והרופא. היו גם סופרים אחרים, כמו צ'כוב, שהיו רופאים וכך הלאה, אבל כאן השירה, יש בה איזה ערוץ ישיר לנפש. אז אני אקרא מתוך שירים לעילעיל, שהם שירים מאוד אישיים שלו, היו לו גם שירים יותר עסקו בצרות העם היהודי, בגעגועים למחוזותיו באוקראינה, ביהודי החדש, במולדת החדשה, אבל אלה שירים מאוד אישיים, והשם הנפלא הזה שהוא המציא אלעיל, שהוא שם פרטי מאוד, והפך להיות פתאום גם שם שאנשים נקראים בו, והחושניות בשירים האלה, האושר שבא לידי ביטוי בהם, האושר בעין והאושר באלף, כי נדמה שדווקא שמאוד אחד הדברים הקשים לתיאור, היא תיאור האהבה, ההתאהבות, התשוקה, הוא עושה את זה באופן כל כך עדין, כל כך רלוונטי, גם היום, אחרי יותר מ-100 שנה. אז אני אקרא את השירים האלה, שירים לעילעיל. ויהי מקץ הימים, ויבאש מהשם, ולא האמין באליל, ויברכו הוא השמיים, ויפגע בלעיל, וישר את שיריו, לעילעיל. עילעיל, בינינו לבין עצמנו, לה אקרא עילעיל. לכשאפגשנה ביער, בשביל, לכשאברכנה בשער הגיל, עילעיל, עילעיל. הידעתם מדוע? על שום זה ששם זה לא שמעה מפי אב ואם, כי אותו לא ביטא באוזניה שום איש. כי שם זה ידעתי, גם ימות חיש, מות ניצן בכליל. אילאיל, אילאיל,
לא רעד השם על שפת אוהב בגיל, לא נפסק בנשיקה עד קלה הצליל, ורבות לא לטף מפי אחות ואח, ולא חולל ברחובות הקרח, איל איל. בינינו לבין עצמנו, לה אקרא איל איל. ואם אמות אנוכי ויחלוף כליל, שוב לא יקרא לעולם גבר לאישה, איל איל. איל איל, בתל אביב 1925. אני אתן לה שיריי, שירים של ים, ושמה לא ייזכר ולא יהיה שמה בם. ואולם השירים הקטנים אחלה, ברעוד נימי ליבי אליה יחלה. בטלטול בדרך מים ועד ים, משלגי הצפון ועד חול נגב חם, כי אלה עיניה שני ימים ירוקים, בהם חיי תלויים והגיוניי חבוקים. ההזעיק הים חיות בראשית, מנודות באפסי מרחקים, או שרקה הרוח למפלצות וחביון לב תהומות מחשקים, כי באו ובשגעון הרעבונן תהמנה המונים המונים, והיזו את קצפן הלבן, מכעס, מזעם אין עונים. תגחנה וחוזרות וטובלות על עומדן, כרתוקות בחכים, ושריקת הרוח מרחפת על רחבי הישימון הלכים. שור, צמחו לים ראשים לבנים, וקבוצות ומחלפות סיבה, ובאים הגלים מתדפקים על ארץ החול החרבה. יגיעו עדי קו קבוע, ושחו הגלים, והבאים עד קצה היבשת ילוקו את שפתה, עבדים נרצאים. על החולות עומדות עלות, עומדות בעדיין עדי חלות, ומעבר גל החולות יהום ים בקולי קולות. גלים באים בקול ומבשרים, שם מעבר אבים מגשרים, על הים והיבשה, סופת תימן שם רעשה. שם רעשה עופות אבו, וחשך לילה על כוכבו. מה לי סופה? מה לי שמי? בשחרון אושרי, שחרון דמי. שמעי, אושרי, חלום זהבי, סופות כוכביות בלבבי, סופות כוכביות, שמעת? ושירת ישך פרפור, רעד. נדמה לי, קפאו המים הלילה, הפכו והיו עופרת, נד דוהה. בא שר של ים ויקנה לרסיסים, עודה מפרפרה בנועה ושוהה. וסיעת בני שחף נבהלים, נחפזים, פורסה כנפיים ועגה קו עוגה, קוראת חטופות קריאות קובלנה, קריאות של תלונה, קריאתה הנוגה. תהיינה פגישותינו כנגינה נמה ערה, נחתכות ביד הגורל, נחתמות ביד הגזרה. לאושר לא קיווינו ולשמחה לא צפויה, ביד הפוסק חיים ובסוד עולם חבויה. העבידוני חמודותייך, ובמנגינה נתפסת לי, לכשתבואי במעפיליה, לכשתיכנסי לי, שלי, המשגיוני באהבתך המקסמתני, עקב לשיר.
המנגנתי ובחרוזים קולטת אותך כטל ניר, ובתעתועי התענוגות ומנעמיהם שחרון גיל יפעמני ממעמקים, האשימני. לילעיל. אינני אוהב אותה. אינני אוהב כלל. אני אהבתי כמה. אהבתי וחסב. אך ליבי הוא שוב דופק בשגעונות דור ודור, עם שגיון ציפור שרה, עם טירוף עשווי מור. את אינך יודעת. את אינך יודעת מה מאוד יפיפית, מה זקופות רגלייך, מה נפלא הקו המרומז עד חמדת שוקייך, באוזמה וברוך, בגנדרנות ובכן, כעקבות בת גלים על גבי תל חול שלאחר הקרית. את אינך יודעת מה מאוד יפיפית. את אינך יודעת מה מאוד יפיפית. עינייך שני שקדים, חצובים כרום ים, כשבויות סוד בראשית וכעדים למסתרי גזרה בשפת עדי עד. לך קוראים ומפתים ומקסמים בצו, כפת ולא ענית. את אינך יודעת אדמה יפיפית. את אינך יודעת מה מאוד יפיפית. ובאושרי, ברגעים, את כולך שלי, במשובה וסער און פרעים, את תפוסה ולא תפוסה, ביד ולא ביד, נכבשה וחופשייה, כניצוץ פליט אש, כאפרוח כנסיס. את אינך יודעת אדמה יפיפית. ואולי אין זה אלא מקסם תמס, אך שגעון דם יתגעגע על דם. ואולי, אולי, הנה היא האמת, אמיתת אהבת לב תם, ובאהבך כי תאהבך, ונסעת אל אפסי הר, אל פתחי תהום, וברגע אושריך הגדול, יצנפך, יצררך הסער, ועל מרום גיל אהבתך ואהבתה, וליבה מפרפר אך בשבילך, ותשאף צלך, והודה הוגה בך, אך בך, רק בך, את מאכלתך תקבה, ובך.